כל חברים, כאן נועם מילר בעוד סרטון. אנחנו הולכים עכשיו לשחק רובלוקס. זה משחק מאוד מאוד כיף, למי שלא מכיר. טוב, אז אני הולך לשחק במשחק הזה. אני לא ממש יודע לקרוא אנגלית, אבל נראה לי קוראים לו מורדר מיסטרי. טוב, אנחנו הולכים לשחק במורדר מיסטרי 2. והולך להיות ממש כיף. ממש כיף. טוב, בואו נתחיל לשחק. יאללה. אני בטלפון. טוב, הנה אני אינוסנט. ומי שלא יודע, זה אומר שאין לי כלום. אני בלי סכין ובלי רובה, אני רגיל. זה שצריך לברוח, בקיצור. זה משנה. חמוד, אוקיי. בואו נלך. מה אתה? שלום, מה קורה, אחי? החיים שלך ביצים? וואו! על ההתחלה, אני אגיד איך ביצים יכול להיות על ההתחלה? לפני שנייה התחלנו את המשחק. טוב, אני לא יודע. אוקיי, הוא היה השריף שזה עם הרובה, והוא היה והיא הייתה המורדר שזה עם הסכין. טוב, בואו נמשיך לשחק. למה אתה תמיד פה? לא בטוח שאני שיחקתי, אני ראיתי אותך. לא משנה, בואו נעמוד עליו, זה יהיה כיף. נעמוד עליו. עומדים. מה זה? סכינים. מה זה? עולה לרוב. 3,389? מה זה? שלום. טוב, הם ברוסית, אני לא אפריע להם. אני אינוסנט. אני מאוד רוצה להיות שריף, כי הייתי פעם אחת שריף, ואני לא צוחק איתכם באמת. אבל בינתיים בואו נתמקד במשחק. לא. מה אני שומע? כולם. אני שומע יריות. היה מישהו הרג אותי. דבר שזה היה הוא. טוב, בואו. אני מקווה שאנחנו יכולים לצפות באחרים, כי שכחתי איך עושים את זה. שלום. אפשר לצפות פה? לא. אנחנו ממשיכים בינתיים. כן? הנה, זה היה מורדר וזה היה אירו, את הנחול גיבור. טוב, בואו נמשיך לשחק. כן? כל הזמן הוא פה. אני לא בטוח אם הוא בכלל משחק. אם זה פסל. פסל? שלום, אתה פסל? יאללה, VS, זה אומר קרב כזה, או מה שזה לא יהיה. שלום, בוא נלחץ עליך. עיטוף? לא, אני לא רוצה כלום. מה זה? לא, זאת לא היא. זאת לא שיבי, שהיא דרך אגב חברה שלי, זה צריך להיות ברובלוקס. ואני? די להיות אינוסנט! אני לא מבין למה כל הזמן אני חייב להיות אינוסנט. זה מתחיל לחרפן אותי. בואו נסתובב, בקיצור. בואו נסתובב. שלא יעברו אותי. בואו נסתובב. מה זה? יש. אוקיי. הנה ביצוצה. וואו. שמעתי משהו. מישהו. הצילו. אוי, לא. היא פה. חברים, אתם רואים אותה זאת עם הסכין, היא פה.
כאן יותר. אתם הגיבורים שלי, הצופים. יופי. טוב, אנחנו ניצחנו. יופי. ניצחנו. טוב. בואו נמשיך. יאללה. זאת לוזרית. טוב, בואו נמשיך. בואו נמשיך לשחק. אתה לא מעניין אותי. גם אתה, גם אתה במיוחד. גם אתה, מי זה? זה לא קבב, הוא חבר שלי גם. שלום ולהתראות. משחק חדש חברים, אנחנו נמשיך. למה אני כל הזמן אינוסנט? תן להיות מורדר, שריף. כל הזמן אינוסנט. זאתי, זאת שריף. זאת שריף. זאת שריף. מה אני שמעתי? טוב, זה מחסום פנוי. מה אני אומר? זה לא טוב. זה לא טוב. קדימה. בואו תנו לי את המזל. בואו תנו לי את המזל. אז תעקבי אחריי. לא, מה את עושה? טוב, אנחנו ניקח זה. עכשיו ניקח עוד ביצוצה. ביצוצים זה טוב. בואו נמשיך לשחק. אצילו הוא רודף אחריי. איך עשית את זה? תני לי לעבור. בואי יודע לעשות דבר כזה. אצילו חברים. חברים. תבוא הרג אותי. אבל אוקיי, לא נורא, אנחנו נמשיך בסיבוב. טוב, יאללה. אוקיי, בואו נמשיך לשחק. בואו נתחיל לשחק. אני שריף. יש. אני שריף. יש. מה לה? מי לעזאזל רצח אותי? אולי זרקו על הסכין. אוקיי, שכחתי לספר לכם שעם סכינים אפשר לזרוק אותם. שכחתי עם זה, אני מצטער. ומאכזב, אני לא אוהב מורדר. רק אם אני מורדר. טוב, תראו, שר זה לדעתי הכי טוב כי הוא הכי חזק. אבל אפשר כאן לזרוק סכינים. ונראה שריף עדיין יותר חזק. טוב, אנחנו נמשיך בסיבוב הבא. טוב,
יאללה, בואו נמשיך לשחק. מה זה? השער נפתח. סום, ייפתח. זה עד הגיוני. אנחנו ממשיכים לטייל, יל. אנחנו ממשיכים לטייל, יל. היי, מה זה? טוקו. יאללה, מה להצביע? בואו נראה מה אתם בוחרים. אני לא יודע, כי אני לא שומע אתכם מהעולם הזה. אני אומר... מה קרה כאן? טוב, אנחנו נמשיך לשחק. סכין! טוב, בואו נראה אותה. רגע, יש אחד... רגע. זאת הייתה הגופה שלי? אוקיי, הוא נקלע. מת. אוקיי, יש עוד אחד? רגע, הוא לקח? לא. טוב, לאן אני הולכת? סתם. לאן אני הולכת? מעבר סודי. אני אגיד האמת, ממש לא ידעתי על המעבר הזה. לא ידעתי עליו. אני ראיתי משהו, ולדעתי גם היא לא ראתה. או שעשיתי לקיצור דרך שמסה. יפה? אוי, ברח לה. לאן אתה הולך? תברח! טוב, אתה מת. טוב, היא ניצחה. טוב, אנחנו ממשיכים עדיין לשחק. יאללה, היא הרגה אותי, אבל עדיין בואו נמשיך קשת בענן, טרללה. יאללה. בואו נצביע, בואו נראה מה אתם אומרים לי, הצופים, אתם רוצים את זה? לא, זה לא נראה טוב. אתם רוצים את זה? לא. אתם רוצים את זה? אתם רוצים את זה. אני יודע שאתם רוצים את זה, כי זה הכי מגניב. בואו נמשיך לשחק, אני רוצה אותו. גם רוצה אותו. ואני... למה אני תמיד אינוסנט? קש! לא. זה אותה בשקט. ביצוצה! הללויה. שמעתי שמישהו רוצח מישהו. הללויה. מישהו הרג אותי. מישהו הרג את זרק על הסכין בצורה לא נורמלית. מה זה? מה הסכין הזה שלה? מה זה? טוב חברים, עשינו כמה סיבובים ונראה לי שזה עומד להיות מספיק. אני אומר עומד. אנחנו נעשה את הסיבוב האחרון להיום. מה אתם רוצים בזה? ברור שלא. זה הוטל 2, בלון 2, את זה? ברור שלא. את זה? מדרונות ארוכים? נראה לי שזה יותר מגניב. אנחנו רוצים את זה. אני רוצה את זה. זה הוטל, זה מלון, אנחנו במלון, יש שורצים, זה חמוד, זה מגניב, זה קור. טוב, זה יהיה הסיבוב האחרון, אבל אנחנו עדיין לא נפרדים. אינוסנט! למה אני תמיד אינוסנט בעולם הזה? שמישהו יעזור לי. שמישהו יעזור. למען השם! למען השם! מי? What the fuck?
מצוצה. ויקטורי, חברים, אנחנו ניצחנו בסיבוב האחרון. כן, חברים. טוב, זה היה הסיבוב האחרון להיום, חברים שלי. אני מאוד מקווה שנהנתם. שימו לייק, סאב, וכמובן תגובה אם יש לכם משהו להגיד לי או משהו לאחרים. טוב, אני מאוד מקווה שנהנתם. יאללה, ביי.